אני ציירת מופשטת, אני לא מראה פיגורות, אבל אני מראה צורות, ויחס בין צורות. השאלה ציירת, איפה היא מתפרקת? היא מתפרקת בקשקושים קטנים. יש לי אוסף של בולים, אני קוראת לזה אוסף הבולים. ציורים קטנטנים, לפעמים 2 סנטימטר, לפעמים 5 סנטימטר. כל מיני קשקושים קטנים, ושם בעצם זה הפורקן, אני מוציאה את המשטר המסודר של הציור, ומוציאה ממני ונפטרת ממנו שם. אי אפשר לגעת באבן לפני שצורבים אותה, ועובדים על אבן שכל נגיעה מדפיסה. זאת אומרת, כל דבר שומני, ובדרך כלל ביד יש תמיד קצת שומן, כל דבר שומני מדפיס. המזג האוויר עם הפולושן מדפיס. זאת אומרת, אבן שחורה. הכרזתי שזאת התערוכה האחרונה. אין לי כוח יותר לתערוכות. את לא תעשי אותה, יעשו לך. אז... למה? מה את... אז... את תגידי לא, אני ניבל עכשיו. אז מה? פעם ראשונה שברת את הדברים שאת אמרת, הכרזות. אבל כבר בתערוכה הציעו לי תערוכה בסין. נכון, יופי. אבל את עשי? יכול להיות. יפה. זה יהיה ברוגוס. טוב, מה את המכרזות? את לא הבנת שאם קורים דברים קורים, מחליטים כבר בנקודה החדשה. כן. אבל מה שבטוח שיני וסף. אני בלעדיו לא זזה. זהו? הוא יכול לדבר, את יכולה לנוח באותו זמן. בדיוק.